לפני 25 שנה עלה למרומים חיים קרמן, שנרצח כשהוא הלך להתפלל בתיקים, וכשהולכים שמאלה וימינה יש אבן לזכרו. היה שקטן גדול, מאוד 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 עדין נפש. ישב בבית המדרש קדימה ימינה, שקדן בלי להפסיק שנייה. יום לפני שהוא נרצח, בלי סיבה, הלך הבית יותר מוקדם, קנה מתנה לילדים שלו ורקד איתם. למחרת בבוקר הוא נרצח. יכול להיות שנשמתו הרגישה שהיא הולכת, לכן הציע לו את זה. הוא תמיד הלך להתפלל בתיקים עם חבר. באותו יום החבר לא היה, הלך לבד, אז הוא נרצח. הרוצחים ערבו כל יום להזדמנות שיהיה לבד. שאלה, האם יש קץ קצוב לחיים או לא? משנה יבמות דפנון עמוד א', כן? הקדוש ברוך הוא קובע שנות דור. האדם הזה יחיה 40, 60, 3 ימים. וב-40 יום, הקדוש ברוך הוא קובע כמה זמן אדם יחיה. והוא לא יחיה שנייה יותר, שנייה פחות. אם זה אדם ששקוע בחומריות, אולי הוא מת ממנת יתר של סם. אם הוא אדם בינוני, בחור טוב, הוא מת ממחלה, מזקנה. אם הוא צדיק גדול, הוא מת על קידוש השם. נרצח, כי הוא פה יהודי, כי הוא מתיישב פה. אבל הקדוש ברוך הוא לא מאחר שנייה, ולא מקדים שנייה. שמה תאמרו, אם ככה, אפשר לנסוע כמו משוגע. תשובה. מי שנוסע כמו משוגע, גם אם הוא לא מת, הוא ייענש. זה לא קשור לנושא. אסור לעשות דברים מסוכנים. בעת, יכול להיות, על זה שנוסע כמו משוגע, כמה עונשים. בעולם הזה, בעולם הבא, העונש יכול להיות קיצור חיים, שהוא מת על המקום. עיין, מסילת ישרים, סוף פרק ט', שדן בזה. כלומר, זה לא סיבה לא להיזהר. ועשית מכה לגגיך, פן ייפול הנופל. ודאי ייפול הנופל, אלא מי ייפול הלא נופל. גמרא, הוא נפל, השם גזר שייפול. כי יהיה זמנו. אז בשביל מה אני עושה מעקה? אם השם גזר שיפול, הוא ייפול גם אם אין מעקה. אם השם גזר שלא ייפול, הוא לא ייפול גם אם אין מעקה. תשובה, מגלגלים זכות על ידי זכאי, ולהם חובה על ידי חייב. יש פה אדם חייב, הוא לא עושה מעקה, חמור מאוד, הקדוש ברוך הוא מגלגל, שבגללו האדם הזה ימות. כמובן, החברותא שלא הלך עם חיים קרמן, הוא לא אשם, הוא לא צריך, קורא. מגלגלים זכות על ידי זכאי, חובה על ידי חייב. הרבה שלוחים יש למקום, אומרים חז"ל, הרבה נחשים, הרבה עקרבים. הרופא הזה הציל, תגיד תודה, לא? אם נגזר מן השמיים שאין הצל, אז זה לא בזכות הרופא. כן בזכותו, אז ברוך הוא מגלגל זכות, על ידי זכאי. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות דבר רע, הוא מחפש אדם רע. רוצה לעשות דבר טוב, מחפש אדם טוב. אם לא תלכי, אסתר, רווח ועשה לעבור ילדים ממקום אחר. ואת ובית אביך תאבדו. כזו ימצא אסתר אחרת. לא, הרבה שולחים למקום. לכן זה לא פותר את האדם מכל האחריות בעולם. מאוד מאוד להיזהר, לא כמו הנימוק העצלני של התיאולוגיה הפטליסטית. תיאולוגיה, אידיאולוגיה על האל. פטליסטית, יש סוף. אידיאולוגיה עצלנית, עצלן. ממילא זה יהיה, אז בשביל לא להתאמץ. יכול להיות שממילא זה יהיה. השאלה היא אם זה באחריות שלך או לא. זה הבדל גדול מאוד. כמובן, זה לא פותר שהלב כואב. אבל אם הקדוש ברוך הוא לקח אותו, למה אתה בוחר? אני בוחר כי אני אוהב אותו. מה זאת אומרת אני בוחר? איזה מין שאלה. אנחנו אוהבים אותו, הוא הלך. אנחנו בוכים. אנחנו בוכים. אבילים שנה. אחר כך יהיה אפשר. לנצח. ודאי. ראיתי טיפש, בניחום אבלים אמר לאבל, הבן שלך, לא יודע, אבא שלך, יותר טוב לו שם מפה, שם יותר טוב מפה. כלומר, אין בעיה, אתה רוצה שיראה בך כדור? שלך יותר טוב שם מפה. זה לא טיעונים, ודאי עצובים. הרם הזה מודיע, אני עוזב, כי אני הולך להיות ראש ישיבה חדשה בדמשק. כל השיעור בוכה. מה, אבל זה טוב, זה טוב, אנחנו אוהבים אותו. אנחנו בוכים. לא קשור לנושא. טוב. כיוון שהישיבה פה היא צפופה, גם הפתקים הם צפופים, שלא יתפוס מקום בישיבה. למה בכל מקום שאתה מוצא גדר ערווה, אתה מוצא גדר קדושה? רש"י, קדושים תהיו, פרושים תהיו. כי אדם רוצה להיות קדוש. זה לא מספיק לומר תהילים, או לעלות על ראש ההר ולשיר לשם. צריך לנקות, צריך להיות רחוק מכל שפלות ועריות. זה השפלות הכי גדולה. עריות זה מעשה בהמה. אישה סוטה, היא עשתה מעשה בהמה, תביא קורבן סוהרים. יוצא דופן מן הבהמה. עריות, זה מעשה בהמה. אין טענות על הבהמות, אבל האדם לא צריך להתנהג ככה. אבל אדם נכשל, החידוש בימינו, שעושה מזה אידיאולוגיה, מעשה בהמה. איש מתחתן עם איש, אישה עם אישה, איש מחליף להיות אישה, אישה מחליפה להיות איש. זה לא נגמר. אז יש בארצות הברית רישום, ספר, DSM, המחלות הנפשיות. אז איש שמתחתן עם איש, הורידו את זה. משקף בהמה גם הוציאו. אמרו, זה לא מושחת. זה בטעם אחר. בטעם אחר. כמו פה בישיבה, לפעמים יש אוכל בטעם חריף, ולפעמים יש חריף בטעם אוכל. כל פעם, לפעמים גם טעים, גם אוכל. גם חריף, גם אוכל. ולפעמים לא בלתי חריף, לא בלתי אוכל, זה מגוון. אם כן, אמרו משקף בהמה, תלונת חברה לצער בעלי חיים. איך אתם מתירים משכב בהמה? אמרו לא, זה רק בהסכמת הבהמה. שיח מטורפים, שיח מטורף. כמו כל איש שאונס אישה, אומר, היא הסכימה. וזה אין בעיה, נאנוס אותך, הסכימה. האם ללכת להפגנת המיליון? כן. הפגנה זה דבר חשוב. הפגנה מטרתה לעורר דעת הקהל על דבר שאינם מודעים, אבל זה תלוי מה יגידו בהפגנה, ומי ידבר בהפגנה, ומה יאופי ההפגנה. אז יש אנשים מומחים בהפגנות, הפגנולוגים, ואם בכלל יבוא אנשים להפגנה. הפגנת המיליון, אמרו, בחדשות יש 230,000, יש עוד בדרך. אחר כך אמרו, הרב את המשטרה, 850,000. אחר כך אמרו בבוקר בחדשות, כמה רבבות. אחר כך אמרו, 560,000. חבר'ה, תחליט. לא, זה תלוי בנטייה הפוליטית של הכתב. כל פנים אנחנו רואים משקול השקרים האלה, שזה פועל, זה מעורר אנשים. כתוב בגמרא, לכו הפגינו. גמרא מפורשת. האם בליל שבועות עדיף לומר תיקון ליל שבועות במהירות, בלי הבנה עמוקה, או ללמוד משהו אחר, או להעמיק בתיקון, דבר שייקח זמן רב? האידאל זה ללמוד. ללמוד זה מתוך הבנה. לקרוא בלי הבנה, זה לא נקרא ללמוד. זה קדוש, זה מצווה. בגמרא, לעולם ילמד אדם אף על פי ששוחר, לעולם ילמד אדם אף על פי שאינו מבין. אבל אידיאל זה להבין. תיקון ליל שבועות זה לא חובה, זה לא נפסק. לא במשנה, לא בגמרא, לא בראשונים והאחרונים. ולכן, אין אדם לומד תורה עם מקום שלבו חפץ. מי שלבו חפץ תיקון, תיקון. מי שלבו חפץ להעמיק בתיקון, יעמיק. מי שלבו חפץ ללמוד מסכת פסחים, מסכת פסחים. כל אחד מה שלבו חפץ. מי שלבו חפץ זה הכל. אוהב את הכל. ודאי. עדיף תמיד ללמוד בהעמקה כפי כוחו של האדם. מה לא תהיה כהנת כפונדקאית? אדם קונה מצלמה, הוא קונה בעיון. אולי זאתי, אולי זאתי. קונה טלפון סלולרי, לא, מרשם קול, קונה בעיון. מצביע לבחירות, קונה בעיון גדול ופלפולים של האחרונים. כל דבר אדם עושה בעיון. ולימוד תורה זה בלי עיון. אבל זה עלבון שאי אפשר לתאר. אדרבה, זה יותר עמוק מהכל. למה אם בטל תם לא בטלה תקנה? כי צריך בדין יותר גדול בחום בעניין. אם זה פסק, לא צריך יותר גדול בחום בעניין. בדין קטן יכול לפסוק לא כמו בדין גדול. עיין, רמב"ם, הלכות ממרים פרק א', הלכה א' ב'. הלכה כאחרונים, אבל הם יותר קטנים מהראשונים. היו להם שיקולים. יש כמה תירוצים האחרונים חולקים מהראשונים. אבל רואים בגמרא, תנאים האחרונים חולקים על תנאים ראשונים. זה מלא, ובגמרא, המורים האחרונים חולקים על המוראים הראשונים, כי זה פירושים, ברורים. אבל אם זה תקנה או גזירה, גזירה זה לא, תקנה זה כן, צריך בית דין גדול בכל עניין. למה? אולי אתה לא מבין את הכל. אולי אתה לא שוקל היטב כל ההשלכות המאוד מורכבות. הגר"א אומר, אולי אתה לא יודע שיש גם תמים ונסתר, שאתה לא מכיר אותם. נכון. מה עם האחרונים? למה מה האחרונים? מלח סדומית. אין מלח סדומית. הגר"א אומר, אבל יש עוד תמים. זה בגלל אדם אוכל, סטרא אחרא, למה יעלה לזה? אז איך התוספות אומרים, שאם אין מלח סדומית, אפשר, לא צריך. אשכנזים, עם הידיים נקיות, לא צריכים מים אחרונים. זה בסוף הסעיף. ספרדים, גם עם הידיים נקיות, צריך מים אחרונים. אם הידיים לא נקיות, כולם מסכימים. והתקדישתם ואתם קדושים, יהיה אפשר לברך עם ידיים מלוכלכות. אבל מי שאוכל, סכין מזלג כפית, ולא נוגע באוכל או בחתיכת לחם, הוא יכול לברך, לפי אשכנזים. לפי ספרדים, אם זה לחם, אז איך התוספות? לא. זה כאילו כתוב בגמרא. אם יש מלח סדומית, אז. אם מלח סדומית, אז. אבל זה לא כתוב ככה בגמרא. אבל התוספות יודעים ללמוד גמרא, והם אומרים, זה כאילו ככה כתוב. אז צריך לבדוק. כשחכמים מתקנים תקנה או גוזרים גזירה ומביאים נימוק, האם הם מתכוונים לומר, זה הנימוק אבל, זה לתמיד, או הם מתכוונים לומר, אם יש הנימוק כן, אם אין הנימוק לא. ואולי, ייווצר מצב שהתקנה תהיה נצרכת. האשכנזים קטניות. למה? יגרין חיטה בפנים, שקי קמר, אבל זה לא שייך בימינו. אז אשכנזים רוצים לאכול קטניות. כמו שאמר לי אשכנזי אחד, שמן, אין לי מה לאכול בפסח. אין לו מה לאכול, כי הוא לא אוכל אורז. מה זה? הצחקת את אגד, לא באמת. לא מה לאכול. כמובן, כשהיה בצורת, מלחמה, הפוסקים התירו לאכול. פעם היה גיוס, ליל פסח, דחוף, דחוף. אז גם הרב הצבאי, כשנסים לא רוצים לאכול אורז, אין משהו אחר. הרב זה מלחמה, ישר, לאכול אורז. אבל אז אם כן, בטל הטעם, לכאורה, תשובה, תיכנס לסופרמרקט ותראה אם בטל הטעם. מוכרים בורקסים, לא חמץ, ופלות, לא חמץ, פיתה, לא חמץ, כל חמץ שבעולם, מוכרים אותו בצורה לא חמץ. ואז, אתה חושב שאנשים לא טועים? כל שנה טונות של אנשים טועים. מתבלבלים בבית, מתבלבלים בחנות וזה. זה הרבה יותר מסוכן מאשר מהאורז. אם היה עכשיו היום סנהדרין, היה אוסר כל הדברים האלה. אז מה יאכלו? האשכנזים. אל תדאג, יאכלו. פעם אשכנזי התבכיין. אמרתי, אין בעיה. הוא רוצה כמו ספרדים. אמרתי, אין בעיה. אתה קם כל חודש אלול לסליחות. טוב, אחרי מחשבה נוספת, זה בסדר. והמרוקאים גם לא אוכלים אורז, גם קמים כל חודש אלול. דופקים את המרוקאים. מדוע יש שבועיים? הפרש בין השיב ארוך ומועד הגשם. לא דיברנו על זה? דיברנו. זה ארוך. נראה אם יש אחד פחות ארוך. הנה, הקטן. אני מבין בשכל שחשוב גאולה, בית מקדש, אבל זה לא באמת חשוב לי אישית. אני לא מצליח לכוון בתפילה, בגלל זה מה לעשות. נכון, לפעמים עובדים את השם שכלית, והרגש לא שותף. מה נעשה? האידיאל, שכל ורגש. שתי רגליים, רק שכל צולע, רק רגש צולע. צריך שניהם. אבל אם אין רגש, תלך על פי השכל. או אין שכל, תלך על פי הרגש. ספר התניא. יש נשמות שכל, יש נשמות רגש, יש נשמות שכל רגש. כל אחד עובד את השם על פי הנתונים שלו. גאוני עולם הם גם שכל, גם רגש. הרב קוק גם שכל, גם רגש. היה בוכה ומתייפח, וזה נורא. אבל יש אנשים, אין להם רגש. אז מה? זה חיסרון, אז מה? יום אחד ראיתי תלמיד ששאל את רבו, את הרב סולובייצ'יק, בבית המדרש הקטן הוא לימד, לא למטה בחדר הרב סולובייצ'יק, לא יודע למה קוראים, לא משנה. הוא אמר, אני לא אוהב את אשתי. שמעתי, הוא הייתי שם, הוא שאל בפניי. אמר לו הרב סולובייצ'יק, זה לא טיעון. נגמר. אז מה אם אתה לא אוהב? אז מה? אז מה? תסביר על פי שכל, מהי נפקא מינה אוהב? איפה זה כתוב? אצל רב חיים מבריסק. איפה זה כתוב? זה לא טיעון. הוא מסכים שהם אוהבים, זה יותר טוב לאין ארוך, או לא לאין ארוך. אבל לפעמים הרגש הולך. אז מה? אז הוא כבר לא יאהב את אשתו? בשכל, כן. אני שאלה, השאלה זה לא מה האמת, מה צריך לעשות, אלא איך אני בונה שזה יהיה, בסוף האמת צריך שזה יתחבר לי ברגע שבשכל. אתה שואל איך בונים... אני לא רוצה, אני... אתה שואל איך בונים את הרגש. על ידי השכל. אם אדם חושב הרבה, הרגש מתעורר. על כל פנים, לגבי התפילה, שעבודת השם שברגש, זה כבר כתוב מסילת ישרים, שצריך לעורר את הכוונה החיצונית, הפנימית, על ידי הכוונה החיצונית. זה לא דרך המלך, אבל זה גם. כלומר, אדון עולם, מה שכוונה, בטרם כל, יצר נברא. הכוונה החיצונית, יש ברירה חופשית, היא מעוררת את הכוונה הפנימית. עץ אבות דוד עבדך, מרת השמח, ובני ירושלים, עיר הקודש. כמובן לא בכל הקולות להפריע לכולם, אבל זהו. באורח חיצוני. עד כאן היום שאלות.